בעזרת השם נמשיך את המעשה של שבעת הקפצנים, ואנחנו באמצע הסיפור של הקפצן העיוור. וכמו שהזכרנו ודיברנו על זה, שכל אחד מהסיפורים של הקפצנים זה סודות וחוכמות ומשלים לעניינים מאוד עמוקים, שרבנו אמר, אם לא באתי לעולם רק לספר לכם את הסיפור הזה, דיינו. ורבנו סיפר שישה סיפורים מתוך השבעה, ואת הסיפור של הקפצן האחרון, שזה נקרא הקפצן בלי הרגליים, אז רבנו אמר שזה כבר יספר לנו משיח צדקנו, כי לא היה לו רשות כבר לגלות עד כדי כך דברים. אבל בעזרת השם, במשך הדורות, קצת דיברו על הקפצן בלי הרגליים, שזה מרמז על עניין של משיח בן דוד, וכשנגיע לזה, אז קצת נדבר גם על הסיפור שלו. הסיפור שלו שלא סופר. אבל דבר אחד, כן אומרים על זה, שיבוא משיח בן דוד, זה נקרא קפצן בלי הרגליים, ואז הוא יתקן את הרגליים של כל העולם, והדבר הראשון שיעשו זה יצאו לרחובות ויתחילו לרקוד. זה יהיה הדבר הראשון. אז עכשיו אנחנו בסיפור של הקפצן הראשון, שהוא נקרא הקפצן העיוור, והוא סיפר, הוא אמר להם, אני מאוד מאוד זקן ואני תינוק ועוד לא התחלתי לחיות כלל. וסיברנו שבוע שעבר, אני זקן מאוד, זה מדרגה רוחנית, זה ההשגה של הקפצן העיוור, שהוא נקרא סבא דה סבין. זה השגה, זה הצדיקים הגדולים שמשיגים את סודות התורה ואת עומק החוכמה שיש בבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא מגלה להם. מגלה להם, זה נקרא שהוא זקן. זה בחינת של השגה ודעת. אבל בד בבד, אומר להם הקפצן, זה הצדיק אומר, אבל עדיין עוד לא התחלתי לחיות כלל. בשבוע שעבר דיברנו על זה, שזה עבודה עצומה ונוראית מאוד של הצדיק, שהצדיק היה דרכו, ככה היה דרך של רבנו, שכל פעם היה זורק, משליך את כל המדרגות ואת כל ההשגות שהיו לו, והיה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח לו את הכל. ובאמת הקדוש ברוך הוא רצון ירב יעשה, היה לוקח לרבנו, היה לוקח לו את כל המדרגות, עד שהיה מתחיל את עבודת השם, ממש כמו בעל תשובה שעכשיו נכנס לישיבה, בחודש הראשון, ברוך השם, מלא התלהבות, מלא התעוררות, כל פעם, רבנו היה מתחיל ככה את העבודה, כל פעם. אז כותב רבי נתן בליקוטי הלכות, שעל ידי הבחינה הזאת, הוא מחזיר את כל העולם בתשובה. כי אנחנו כמו הצדיק. הצדיק היה מתפלל שיקחו ממנו את כל ההשגות. אנחנו לא מתפללים, לנו אין שום השגות. אז על ידי זה היה מחיה אותנו. ככה אומר רבי נתן, הוא יחיה את כל הנשמות שנפלו מכל הבחינות על ידי הדרך הזאת. וזה באמת, אם נתבונן בזה, זה דבר נורא מאוד. כי טבע האדם, שברגע שאדם זוכה, בפרט אחרי עבודה קשה, להשיג משהו, אז טבע האדם הוא שהוא רוצה מאוד לשמור על ההישגים שלו. אם נניח אדם זכה להשיג, הוא ברוך השם, הוא חכם, אולי הוא מורה הוראה, אולי הוא מקובל, אדמור, יש לו קהילה, יש לו ישיבה, אז בטבע האדם זה שאדם אחרי עבודה זכה להשיג דברים אמיתיים, אז הוא מאוד רוצה לשמור על זה, מאוד רוצה לשמור על זה. אומר רבנו, וכל הדרך של רבנו הייתה בדיוק הפוך. היה, אחרי שהוא היה משיג השגות והיה מגיע למדרגות נוראיות מאוד, היה מבקש מעומק הלב מהקדוש ברוך הוא, תיקח לי את הכל. תיקח לי שאני לא ידע כלום. ופעם אחת היו אצל רבנו בליל שבת, היו אצלו החסידים, הגיעו אליו כדרך, כמו שהיום הגיעים אליו בשבתות. ורבנו אמר, אני נשבע לכם שאני לא יודע כלום. חבל שבאתם אליי השבת הזאת. שבת הזאת אין לי מה להגיד לכם כלום. ואז הוא אמר להם, הייתם הולכים לצדיק הזה, לצדיק הזה. היו צדיקים בדור של רבנו. היה בעל התניא, רב לוי יצחק מברדיצ'ב, ועוד צדיקים. הוא אמר להם, חבל שלא הלכתם אליהם. אני לא יודע כלום, אין לי מה להגיד לכם. ואז לרבנו בעצמו היה קושייה. אם הוא לא יודע כלום, אז עכשיו ממה הוא חי? כי הצדיקים הם חיים מההשגות, מהתורה, מהחיות של השם. אז הוא אמר, אז ממה אני חי? אז היה לרבנו קושייה ממה הוא חי עכשיו. אז הוא בא לתרץ את הקושייה הזאת, אז רבי נתן כותב שמהתירוץ הזה התגלה לרבנו תורה כל כך נוראית ועצומה, שזה אחד התורות בליקוטי מוהר"ן. אז ככה היה הדרך, שהצדיק אומר, אני באמת לא יודע כלום, והיו מתגלים לו כל פעם השגות חדשות. אבל רבי נתן כותב נקודה מאוד עמוקה בזה.
ובזה שהצדיק היה מוכן לוותר על כל המדרגות ולהשליך את עצמו ולוותר על הכל, מזה עצמו הוא מחיה את כל נשמות ישראל. כי זה ברגע שאדם שיש לו קצת יראת שמיים, תורה, והוא נמצא בירידה רוחנית, אז הוא מחיה הרבה הרבה נשמות בירידה הרוחנית שלו. אז יש ספר שנקרא ליקוטי אמרים של אחד מזקני ברסלב, קוראים לו רבי יעקב מאיר שכטר. אז הוא כותב שם, הרב שכטר כותב בספר שלו, שכל בעל תשובה שחוזר בתשובה, בזכות מה הוא זכה לחזור בתשובה, שהיה איזה צדיק שהיה מוכן לרדת למקום ששם הוא היה, בדרך הזאת שרבנו אמר, שהיה למבטר על כל המדרגות, ירד לחושך, בחשיכה הזאת הוא יחיה הרבה מאוד נשמות, הוא עזר להרבה מאוד נשמות לחזור בתשובה. אז אומר הרב שכטר, שבעל תשובה מתחיל לעלות, ברוך השם, מתחזק, אז לפעמים יש לו ירידות, אז הוא מצטער, למה יש לי ירידות? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תזכור, איך אתה חזרת בתשובה? היה איזה צדיק שהיה מוכן לקבל על עצמו ירידות בשבילך. עכשיו תקבל אתה ירידות על עצמך בשביל שאר נשמות ישראל. אז אתה יודע לך שאתה עושה חסד. אז עכשיו זה חידוש. יוצא מזה שכל פעם של אדם יש, יהודי יש ירידה, כמובן שאנחנו צריכים להשתדל להתחזק. אבל בזמן הירידה צריך לכוון לקיים מצוות חסד. עכשיו אני עושה חסד עם איזה יהודי, אני מעורר יהודי בתשובה, אני מחזיר איזה יהודי בתשובה על ידי הירידה שלי. ולמה הדבר דומה? שמעתי פעם מאחד מזקני ברסלב שהוא אמר משל על הדבר. למה הדבר דומה? יש חדר חשוך. האנשים שנמצאים בתוך החדר, הם לא יודעים שאפשר לפתוח את התריסים או להדליק את האור. אין להם מושגים כאלה. מה הקדוש ברוך הוא עושה? מסתובב יהודי בחוץ, מחוץ לחדר. יש לו ברוך השם אור, הוא חי טוב. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בבקשה תיכנס לחדר. אז הוא לא יודע, בהתחלה הוא לא מבין מה זה להיכנס לחדר. הוא אומר, טוב, אני מוכן. הוא נכנס לחדר, פתאום הוא רואה חושך. אבל הוא יודע שיש אור. אבל עכשיו הוא בחושך, מה הוא עושה? הוא מתחיל לחפש איך מאירים פה את המקום. אז הוא מחפש איזה כפתור. אז הוא ילך, אנשים ששם לא יודעים שיש כפתורים שאפשר להדליק את האור. אז הוא הולך ומתחיל לחפש על הקירות עד שהוא מוצא את הכפתור. הוא מדליק את האור, אז הוא מדליק את האור לא רק לעצמו, לכל האנשים שיש בחדר. זה משל. מה זה הנמשל? מורידים יהודי שברוך השם, יש לו אמונה, יש לו יראת שמיים, לומד קצת, מורידים אותו לחושך. מה הוא עושה? עכשיו הוא מבין שהוא בחושך, מה הוא עושה? הוא מתחיל לצעוק לשם, הוא אומר, השם, אני בחושך, תציל אותי, תוציא אותי. זה נקרא החיפוש של המתג, הצעקות האלה. כשמאירים לו, שהקדוש ברוך הוא מאיר, כשהקדוש ברוך הוא מאיר לו, הוא מאיר לו עוד הרבה נשמות יחד איתו. אז זה, אנחנו לא מתפללים שיהיה לנו חושך וירידות. הקדוש ברוך הוא כבר מזכים לאדם שלא בפניו, מזכים אותנו בזה כבר, מעבירים אותנו את הבחינות האלה בלי שלבקש. אבל אצל הצדיק זה היה, שהיה לו כזאת השגה שהוא ידע לבקש את זה. הוא ידע לבקש את הירידות האלה, וזה נקרא, זה מה שאומר, זה מה שהקפצן העיוור אומר. ועדיין לא התחלתי לחיות כלל, כי כל פעם אני חוזר, כל פעם אני חוזר להתחלה של ההולדה. כל פעם אני חוזר להתחלה. ועל ידי זה גם היה משיג השגות גדולות מאוד, וגם עזר לכל עם ישראל, לכל נשמות ישראל. עכשיו הקפצן ממשיך לספר את הסיפור שלו. זה רק התחלת הסיפור שלו. מספר הקפצן העיוור. אבל אני אספר לכם שבאמת לאמיתה אני הכי זקן. ואין אף אחד בעולם זקן כמוני. ויש לי הסכמה על זה שאני הכי זקן מהנשר הגדול, ואספר לכם את המעשה של הנשר הגדול. כל זה אומר הקפצן העיוור. הוא מספר כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות על הים, ובאה רוח שערה ושיברה את הספינות. ואנשים ניצלו ובאו אל מגדל אחד, ועלו אל המגדל, ומצאו שם את כל המאכלים ומשקאות ומלבושים וכל מה שצריכים. והיה במגדל כל טוב וכל התענוגים שבעולם. ענו ואמרו, ישבו ביחד כל האנשים שניצלו, ואמרו שכל אחד יספר מעשה, והמעשה יהיה הסיפור הראשון שהוא זוכר. דהיינו, אמרו לכל אחד, אתה תספר מה הדבר הראשון שאתה זוכר בחיים שלך. אולי יש לך זיכרון מגיל 3, אולי מגיל 4, הדבר הראשון שאתה זוכר בחיים שלך, תספר. והתחילו כל אחד לספר את המעשה הראשון שהוא זוכר. וכיבדו את הזקן ביותר שהיה בקבוצה הזאת, בחבורה הזאת, כיבדו את הזקן ביותר ואמרו, אתה תספר מה אתה זוכר. אמר להם, מה אספר לכם? אני זוכר גם שחתכו את התפוח מן הענף.
אמרו זה, לא הבינו מה, לא הבינו מה הוא מתכוון, אבל אמרו זה מעשה ישן מאוד. וכיבדו את השני, ואמר השני שלא היה זקן כמו הראשון, אמר, אני זוכר את שחתכו את התפוח מהענף, אבל אני גם זוכר שהנר היה דולק. אמרו החכמים שהיו שם, זה מעשה ישן יותר מהמעשה הראשון. וכיבדו את השלישי שיגיד, והשלישי אמר, שהוא היה יותר צעיר, אמר, אני זוכר גם שהתחיל בניין הפרי. ואמרו לה, אמרו, זה עוד יותר קדום. והרביעי אמר, ואני זוכר שהוליכו את הגרעין לנטוע את הפרי. והחמישי, שהיה עוד יותר צעיר, אמר, אני זוכר את החכמים שהיו חושבים וממציאים את הגרעין. את הגרעין בשביל לנטוע את הפרי. והשישי אמר, ואני זוכר את הטעם של הפרי לפני שהוא נכנס בפרי. מישהו שמע כזה דבר? שיש טעם לפרי לפני שהוא נכנס בפרי? אז זה השישי אמר. השביעי אמר, אני זוכר את הריח של הפרי לפני שהוא ניתן בפרי. והשמיני אמר, ואני זוכר את המראה של הפרי לפני שהוא ניתן בפרי. ואמר להם, הקפצן העיוור, אני הייתי שמה, ובאמת אז הייתי ילד קטן, הייתי תינוק. אמרתי להם, אני זוכר את כל המעשיות שלכם. עכשיו היו פה 8 סיפורים, את כל 8 מעשיות שלכם אני זוכר. ואני זוכר לאו כלום. אני זוכר לאו כלום. וענו ואמרו, זה המעשה הישן ביותר. זה הזיכרון הראשון והקדום ביותר, לזכור לאו כלום. והיה חידוש אצלהם שהקטן, שאז הוא אמר, הוא הייתי קטן, שהתינוק הזה זוכר יותר מכולם. ובתוך קר בא נשר גדול, ודפק על המגדל ואמר להם, חידלו עוד מלהיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם. ואמר להם, ואתם תצאו עכשיו מן המגדל, אבל תצאו אחד אחד. הזקן ביותר יצא הראשון, ולפי הגיל ככה תצאו. ואמר להם הנשר הגדול, ומי זה, ומי הזקן ביותר מכולם? זה הקפצן העיוור, שהיה אז תינוק. אתה באמת הזקן יותר מכולם. וכך הוציא אותם אחד אחד, ואמר להם הנשר הגדול, אני אפרש לכם את הסיפורים האלה. היו פה 8 סיפורים, והסיפור התשיעי זה של הקפצן העיוור. הוא אמר להם, אני אפרש לכם מה זה כל הסיפורים האלה. כך אמר להם הנשר הגדול. הוא אמר להם, זה שזוכר שחתכו את התפוח מן הענף, מה הכוונה? היינו שהוא זוכר שחתכו את הטיבור שלו בשעה שהוא נולד. זה הזיכרון הראשון. והשני שאמר שהוא זוכר את זה, אבל הוא זוכר גם שהנר היה דולק, היינו זוכר שהוא היה בעיבור, שהיה בזמן ההיריון. הוא זוכר את ההיריון שלו עצמו. למה נר דולק? שהמלאך מלמד את התינוק, את העובר, המלאך מלמד את התורה. אז זה הכוונה הנר דולק. זה השני. השלישי אמר שהוא זוכר את ריקום הפרי, הוא זוכר רק שהתחיל להתרקם הגוף שלו. מתי מתרקם הגוף? בשלושה הימים הראשונים, לא, קצת יותר, בימים הראשונים של ההיריון, אז מתחיל להתרקם הגוף של העובר. אז אומר, אני זוכר את תחילת ההיריון. והרביעי שאמר, אני זוכר את הגרעין לנטוע את הפרי, אז הכוונה שהוא זוכר את הזמן שהטיפה הייתה נמשכת בשעת הזיווג, להולדה. והחמישי שאמר שהוא זוכר את הטעם בפרי, לפני שניתן בפרי, הוא זוכר את הנפש לפני שהוא בכלל בא לעולם. זה השישי. והשביעי שזוכר את הריח, הוא זוכר את הרוח לפני שבא לעולם. והשמיני שאמר שהוא זוכר את המראה, הוא זוכר את הנשמה לפני שבא לעולם. כל זה 8 סיפורים. אבל זה עדיין לא הקפצן העיוור. והקפצן העיוור שאמר, ואני זוכר עליו כלום, הוא זכה להשיג את המדרגה שנקראת יחידה דיחידה. השגה שאין בה שום דיבור, אין לנו שום אפשרות לדבר במדרגה הזאת, מה זה נקרא יחידה דיחידה, לכן זה נקרא ואני זוכר עליו כלום. כל זה מסביר להם הנשר הגדול, מסביר להם. ואמר, אתה הם חזרו עכשיו אל הספינות שלכם שנשברו, כי הספינות שלכם זה הגופים, תחזרו לגופים שלכם, ואתה, הנשר אומר אל הקפצן העיוור, ואתה, בוא אתה איתי, כי אתה כמותי. כי אתה זקן מאוד ואתה עדיין תינוק ועוד לא התחלת לחיות כלל, ואף על פי כן אתה זקן מאוד, וגם אני כך, הנשר הגדול, גם אני זקן מאוד, אבל על כן אתה נשאר איתי, והנה, ואמר להם הקפצן העיוור, ויש לי הסכמה
מאותו הנשר שאני באמת הכי זקן בעולם. עד כאן הסיפור של הקפצן העיוור. בוודאי שהסיפור הזה, אנחנו מרגישים שהסיפור הזה באמת סיפור נורא מאוד ומאוד מאוד לא פשוט, ונתחיל קצת להתבונן, להתבונן מה אנחנו יכולים ללמוד, מה המשמעות של הסיפור הזה. הדבר הראשון שצריך להבין, מה זה זיכרונות? איפה מצאנו בן אדם שזוכר את העיבור שלו, את ההולדה שלו? אנחנו לא מצאנו כאלה דברים. האמת שקצת כן מצאנו, ויש גמרא במסכת כתובות בירושלמי, הגמרא מספרת על גדולי המוראים של ארץ ישראל, רבי יוחנן, רב ושמואל, והם מספרים גם כן זיכרונות. ככה כתוב בגמרא. אמר רבי יוחנן, אני זוכר את המיילדת שהוציאה אותי בשעת הלידה. ושמואל אמר, אני זוכר את הבגדים שאנשים שהיו עם אמא שלי בזמן הלידה ועזרו לה בלידה, אני זוכר את הבגדים. אני יכול לתאר לכם את הבגדים שהם לבשו אנשים שהיו בזמן הלידה. זה אומר, אחד מהמפרשים, רבי נחמן מצ'רין, אומר דבר נורא. אומר, הזיכרונות, איך אפשר לזכור כאלה דברים? הרי זה בכלל לא בגדר, מה שאנחנו יודעים, זה לא בגדר אנושי. שאדם יזכור את העיבור שלו, שאדם יזכור את הנפש שלו לפני שבא, כל הזיכרונות האלה. הוא מסביר, רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. ככל שהאדם זוכה יותר להזדקך ולתקן את המידות שלו, לצאת מהתאוות המיותרות של העולם הזה, אז האדם מתחיל לקבל, זה נקרא השגה. מה זה השגה? השגה זה לא השכל של האדם. השכל של האדם, יש מבחנים שמגדירים את השכל של האדם. אפשר להתאמן על זה. כמו שמתאמנים על המשקולות, אז אפשר גם להתאמן. לוקחים תרגילים מסובכים בהיגיון, בחשבון, במתמטיקה, מפתחים, קוראים למבחנים האלה IQ. יש כאלה גאונים מהמראים, מהחמישים, מהשישים, IQ. זה, צריך לדעת, כל זה נקרא, באמת כל זה נקרא עדיין שכל מגושם מאוד, כל הבחינות האלה. יש, אומר רבנו ארי הקדוש, יש בחינה אחרת לגמרי. יש בחינה שנקראת שפע אלוקי, שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם. ברגע שהקדוש ברוך הוא משפיע, שפע אלוקי, זה המושג שנקרא השגה. אז מיד האדם מתחיל לראות ולהבין דברים אחרים לגמרי. ועד שלא, אומר אחד הגדולי ישראל, הרמב"ן, סליחה, לא, אור החיים הקדוש אומר את זה. ברוך אתה, אדוני, אני חלם שהכל נהיה מדברו. אומר אור החיים הקדוש, שעד שהאדם לא מקבל את זה, האדם בכלל לא יודע שיש כאלה דברים. האדם לא יכול להבין בדעתו שיש כזה דבר לראות כאלה מקומות, כאלה מדרגות, כאלה עולמות. אי אפשר, אנחנו לא יודעים את זה. זה כמו שצדיקים, הם רואים. ראיתי כתוב באחד מהספרים של רבנו חיים ויטל, אז הוא כותב על מורו ורבו, הארי הקדוש, היה רבו של רבנו חיים ויטל. הוא אומר, ואני ראיתי, ככה אומר, ואני ראיתי בעיניי איך שמורי ורבי יודע את כל שיחת החיות וכל שיחת העצים והתקלים, והיו ציפורים מגלים לו סודות, וכשהיה רוצה לדעת מה קורה עם בן אדם, היה יכול לקרוא לנפש שלו, לרוח ולנשמה שלו, והיה שואל את הנשמה שלו שאלות והייתה עונה לו על כל השאלות האלה. אנחנו מבינים כאלה דברים? זה נקרא שפע אלוקי. זה השגה שהקדוש ברוך הוא מגלה לצדיקים. מתי זוכים לזה? מתי זוכים להשגה כזאת? אומר, כתוב הרבה בספרים הקדושים, לזכות להשגה כזאת, כל יהודי מהגדול ביותר עד הקטן ביותר יכול לזכות לזה. אין יהודי שלא יכול לזכות. ועד רבה, יבוא משיח צדקנו, אז כולנו אנחנו נזכה לזה. פתאום יפתחו לנו עולמות והשגות והבנות חדשות לגמרי. מה התנאי היום, מה התנאי? שאדם יזכה לקבל כזה שפע, כי באמת כל אחד יכול לקבל את השפע הזה. זה כתוב הרבה מאוד בספרים. התנאי לזה שאדם יעבוד על תיקון המידות ותיקון התאוות המיותרות של העולם הזה. זה הולך ממש אחד לאחד. זה לא עכשיו איזשהו הפתעות יש בדבר הזה. כשאדם זוכה לתקן את המידות שלו, כשאדם זוכה לתקן את מידת הכעס, מידת הקינה, כבוד, גאווה, כשאדם זוכה לתקן את זה, כפי כמה שהוא זוכה לתקן את זה, כך הוא זוכה לשפע האלוקי הזה, לקבל את השפע האלוקי. וגם את התאוות המיותרות של העולם הזה.
יש דברים שהם הכרחיים לקיום העולם. אנחנו לא יכולים לא לאכול, אדם לא יאכל תקופה, בסופו של דבר הוא ימות. אז לאכול זה לא דבר רע, אז לפעמים גם נהנים מאכילה. וזה זה לא דבר רע בדבר הזה. כשהאדם מתחיל להיגרר אחרי תאוות אכילה, תאוות ממון, התאווה הידועה, להיגרר זה שהתאוות יותר חזקות, הן שולטות עליו. זה נקרא תאוות מיותרות. שהתאווה שהיא נמצאת בלב היא יותר חזקה מכוחות השכל של האדם. אז פה הנפילה, פה זה כל הנפילה של האדם. כל העבודה שלנו בעניין התאוות זה שאנחנו נשלוט על התאוות ולא הם ישלטו עלינו. כי באמת לפעמים האדם צריך תאווה. כשאדם יושב, עד רבה, לפעמים אפילו יש מצווה בתאווה. מתי יש מצווה בתאווה? בשבת. חז"ל אומרים, חז"ל תקנו לנו, זה הלכה בשולחן ארוך, למעט באכילה ביום שישי כדי שניכנס עם תאווה לשבת, שנהנה מסעודת שבת. כי סעודת שבת זה כולה מצווה, זה כולה אלוקות, רבנו אומר. זה הכל רוחניות. אז יש תאוות שהן מצד הקדושה. אבל מה, אז איפה התיקון של התאוות? התיקון של התאוות זה שאנחנו שולטים על התאוות ולא התאוות שולטות עלינו. זה נקרא התיקון. והתיקון של המידות הרעות, שאדם יזכה להתרחק מכעס, מגאווה, מכבוד וכן הלאה, כשזוכים לתקן את זה, אז כתוב הרבה מאוד, זה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, כפי כמה שאדם זוכה לתקן את המידות שלו ואת התאוות שלו, כך הוא זוכה להשגה, הוא זוכה לשפע אלוקי. מאיר לו בתוך הנשמה, פתאום הוא מתחיל לראות דברים אחרים, מתחיל להשיג דברים, להבין דברים אחרים לגמרי. ובאמת, אצל צדיקים מאוד גדולים, הם ביטלו לגמרי, כל החיים שלהם הם נלחמים בכל התעוררות של רע שיש בהם. זה לא שעכשיו הם הלכו כעס אצלהם, אצל צדיקים גדולים לעבוד על הכעס, זה לא היה לעבוד אם אני הולך עכשיו להרביץ לשני. זה כבר הם לא היו במקום הזה. אלא אפילו על נקודה דקה של הקפדה בלב, אפילו הם היו מקפידים על מישהו בדקות, הם היו בוחנים את עצמם, היו מזהים את הנקודה הזאת, והם היו יכולים לפעמים לקבל על עצמם תעניות, סיגופים, תפילות, התבודדות, עבודות מאוד גדולות, לתקן כל נקודה ונקודה של איזושהי תאווה, של איזושהי מידה רעה שיש בתוכם. והיו מוכנים למסור את הנפש, היו מוסרים את הנפש על התיקון הזה בדברים נוראים. יש סיפור בגמרא, במסכת בבא מציע, הגמרא מספרת שם סיפור מאוד מופלא. היה אחד מגדולי ישראל בכל הדורות, רבי יהודה הנשיא, שהגמרא מכנה אותו רבנו הקדוש. הוא כתב את כל המשניות כידוע, רבי יהודה הנשיא. ספרת הגמרא שרבי כבר היה קצת יותר מבוגר, הוא התעלמן, והיה לו חבר ילדות שלו שנפטר. אז הוא היה אלמן והייתה אלמנה. החבר ילדות שלו היה רבי אלעזר ברבי שמעון, הבן של רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא נפטר, אז אשתו של רבי אלעזר הייתה אלמנה. אז רבי יהודה הנשיא אמר, כנראה איזו אישה מיוחדת אשתו של רבי אלעזר. אחרי הכל אני מכיר את בעלה, היה צדיק. אז הוא החליט להשתדך איתה. הוא שלח לה הצעת נישואים. על ידי, כתב לה מכתב יפה, שלח לה את זה על ידי שליח והציע לנישואים. כנראה שאלמנתו של רבי אלעזר לא הייתה אישה פשוטה, והיא באה והחזירה לו תשובה, והיא אמרה לו, איזה מין הצעה אתה מציע לי? היא אמרה לו ככה, בלשון הזאת כתוב בגמרא, היתד שהגיבור תלה את כלי מלחמתו עליו, יבוא הרועה ויתלה תרמילו עליו. אתה רוצה שאני ירד כזאת ירידה רוחנית? איך אני יכולה, למי אמרת את זה? לרבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, היא אומרת את זה. אז רבנו, פה רואים איזה מידה של ענווה הייתה לרבי יהודה הנשיא. היום, בדור שלנו, כל אחד מאיתנו היה מציע שידוך למישהי, היה שומע כזה תשובה. מה היה אומר? היה עושה התבודדות. היה אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שהצלת אותי והאישה הזאת. ככה יונה, זה דרך של כבוד. אני רב חשוב, איך היא מעיזה להגיד כזה דבר? זה פגיעה בכבוד התורה, יש פה הרבה טענות, היה אפשר פה להגיד הרבה טענות. מה עושה רבי יהודה הנשיא? אומרת הגמרא, רבי יהודה הנשיא שלח לה מכתב ואמר לה, זה שהוא היה גדול ממני בתורה, אני מודה. אבל מי אמר שהוא היה יותר גדול ממני במידות טובות? מה היא ענה לו בחזרה? היא אומרת לו בחזרה,
זה שהיה גדול ממך במידות, אני יודעת. עכשיו אמרת לי שגם היה גדול ממך בתורה. אז זה אישה לא פשוטה, השתשר רבי אלעזר. אז עכשיו שומעים כזה דבר, מה אנחנו היינו עושים בכזה דבר? היינו מחכים לרגע הראשון לסקול אותה באבנים, את האישה הזאת. מה עושה רבי יהודה הנשיא? זה רואים מה זה מידות של אדם גדול בישראל. הוא מספר את הגמרא, הלך רבי יהודה הנשיא לחכמי ישראל שהיו באותו הדור, ואמר להם, שאלה לי אליכם, מדוע זכר רבי אלעזר להיות גדול ממני במידות? תגידו לי, תגלו לי את הסוד הזה, אני גם רוצה לזכות למידות של רבי אלעזר. לא רק שהוא לא נפגע, אז הוא עוד הולך לשאול, מה עשה רבי אלעזר שזכה למידות יותר מתוקנות ממנו? אז אומרים, המספר את הגמרא, שאמרו לו החוכמים, קודם כל תדע לך, היא אמרה דברים נכונים. באמת הוא היה יותר מתוקן ממך במידות. רבנו הקדוש, רק בזה שהוא בכלל הולך לשאול את השאלה, אנחנו לומדים איזה ענווה יש לו. מי מאיתנו, בדור שלנו, מי היה עושה כזה דבר? ללכת לשאול, אישה מדברת ככה, ככה מדברת לחכם גדול בתורה, איך אישה מדברת כזה דבר? רבי יהודה, הפוך, הוא הולך בתמימות, בפשיטות, הוא שואל את החכמים, מדוע זכה רבי אלעזר להיות גדול ממני במידות? אמרו לו החכמים, תדע לך קודם כל היא צודקת, באמת הוא זכה להיות יותר גדול ממך במידות. למה הוא זכה? הם אמרו לו, נגלה לך. בגלל שהוא סבל 13 שנה של האיסורים במערה, כל כך הזדקך במידות שלו, לכן הוא גדול ממך במידות. אומרת הגמרא, שמע את זה רבי יהודה הנשיא, מה עשה? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש 13 שנה של איסורים. הוא ביקש מיד 13 שנה של איסורים. אומרת הגמרא, שרבי יהודה הנשיא מתארת איזה איסורים. 7 שנים היה לו כאבי בטן נוראים מאוד, שהגמרא מתארת את זה, שאי אפשר לתאר איזה כאבי בטן היו לו, ועוד 6 שנים כאבי שיניים נוראים. 13 שנה הוא קיבל על עצמו איסורים. רק למה? וסיפרנו את כל הסיפור הזה, זה מלמד אותנו באמת דברים עמוקים מאוד. מה זה, דבר ראשון, מה זה נקרא מידות של אדם גדול בישראל? איזה ענווה, איזה התבטלות יש לו שהוא שומע כאלה דברים, אז הוא הולך לשאול באמת, למה זכיתי? מה שהיום, כספק גדול מאוד, אם מישהו מאיתנו היה שומע כאלה תשובות מאישה, הוא היה הולך בכלל לשאול את החכמים, למה הוא יותר גדול ממני? היה אומר, ברור שפטרנו מעונשה של זאתי, טוב שזה לא התגלה לי אחרי החתונה, המידות האלה שיש לה. לה יש מידות מקולקלות שאומרת לי כאלה דברים. לא, רואים את הענווה של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא הולך ושואל, באמת למה הוא זכה? זה נקודה אחת. נקודה שנייה, רואים את המסירות נפש שהייתה לרבי יהודה הנשיא באמת לתקן את המידות שלו. הוא אמר, אם איסורים גורמים לכזה תיקון המידות, שזה מה שהחכמים גילו לו, הוא אמר, אם כך, אני מקבל על עצמי 13 שנה של איסורים. כדי לזכות גם לכזה תיקון של המידות. בדור שלנו אנחנו לא מבקשים איסורים, אבל אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מזכה אותנו את זה במתנת חינם. אז לפחות קבל את זה באהבה. זה את מה שמגיע ממילא, על כל פנים לקבל את זה באהבה. כי באמת, אמנם בעזרת השם אף יהודי שלא יהיה לו שום איסורים, אבל שהאדם צריך לדעת, ברגע שעוברים עלינו ניסיונות, קשיים, התמודדויות, כתוב בספרים, כל מיני האיסורים שבעולם מזכחים את האדם, אבל במתי מזכחים אותו, תקבל את זה באהבה. זה מה שהתורה אומרת לנו. תקבל את זה באהבה. ואז הצדיקים שהיו כל כך עובדים על התיקון של המידות שלהם, הם היו זוכים על ידי זה להסיר את המסכים. כי באמת כל אדם יש לו את השפע האלוקי שצריך להגיע אליו. הרמח"ל כותב בספר מסילת ישרים, האדם בא לעולם, הוא בא עם שפע אלוקי, עם השגות שכל אחד, כל אדם שבא לעולם, הוא בא עם עם שפע אלוקי, אבל עדיין לא מקבל את זה. אומר הרמח"ל, כפי כמה שנשתדל בתיקון המידות שלנו, ככה נקבל את השפע הזה, את ההשגה, את ההשגות האלה. וכל עוד הם קיימים, המידות הלא טובות, הקנאה, התחרות, השנאה חלילה וכן הלאה, אז זה עושה מסכים אצל האדם שהוא לא יכול לקבל את השפע הזה. אז ברגע שאנחנו מתחילים לתקן את זה, אז האדם מתחיל לקבל. וצריך לדעת שהאדם לא מקבל אחרי שהוא יגמור לתקן את כל המידות, את כל התאוות, אז הוא יקבל. זה לא הולך ככה.
כפי כמה שאדם זכה לתקן, ככה הוא מקבל. זכית קצת, תקבל. 10%, קבל 10%. 20%, ככה אדם מקבל. לפי הבחינה הזאת. ולכן, הצדיקים מגלים לנו שיש כאלה השגות וכאלה מדרגות שאדם יכול לראות, כל אדם, אדם יכול לראות לנו הכי פשוט בעולם. זה לא, אי אפשר לראות את זה. אבל אם הוא באמת זכה לתקן את המידות שלו, אז הוא יכול לראות דברים נוראים. וזה השמונה סקנים האלה. השמונה סקנים, מסביר רבי נתן, שמתחילים לקבל השגות, יש כזה דבר שאדם יכול לזכור את ההיריון שלו. לזכור לפני ההיריון. אומר רבי נתן, אדם יכול לזכור איך הוא ישב ולמד תורה, איך, בתור נשמה, איך הוא ישב ולמד תורה לפני שהוא בא לעולם. יש כאלה, עד כדי כך, כאלה זיכרונות יש, שאדם יכול לזכור את כל הדברים האלה. ויש ספר שנקרא חסד לאברהם, של הסבא של רבי, של החידה, רבי אברהם אזולאי. אז הוא כותב שם שכל יהודי, לפני שבא לעולם, יושב, יש לכל אחד את המקום שלו, את ההיכל שלו, את הישיבה שלו, יושב ולומד תורה למעלה. ואחר כך באים לעולם כדי לעבוד את העבודה פה בהסתרה ובעלמה. אז יש צדיקים שזוכרים, הם זוכרים איך הם למדו תורה למעלה. יש כזאת בחינה. אז זה קודם כל להבין באופן כללי מה זה, איך יכול להיות כאלה זיכרונות. מה זה הזיכרונות האלה? קודם כל צריך לדעת באופן כללי, יש אפשרות. זה נקרא השגה. זה רוח ממרום. רוח ממרום, שמעתי פעם אחד מהצדיקים בדור שלנו, שאמר שאם אדם יזכה, יכולים לגלות לו משמיים את כל הגלגולים שלו. כל הגלגולים שהוא היה, יכולים לגלות לו, היו צדיקים. שזכו שגילו להם את כל הגלגולים שלהם. אז זה באופן כללי להבין את העניין של הזיכרונות. אבל בליקוטי הלכות, בהלכות תפילין, הלכה A, רבי נתן מאוד מאוד מעריך בהבנה מה זה הזיכרונות האלה. הוא אומר שם דברים מאוד עמוקים, ודבר ראשון מסביר שם רבי נתן, כשאנחנו מסתכלים על השמונה סקנים האלה, דבר ראשון צריך לחלק את זה לשתי קבוצות. ארבעה זיכרונות הראשונים, ואחר כך ארבעה זיכרונות השניים. נתבונן מה ההבדל בין ארבעה הראשונים לארבעה השניים. ארבעה הראשונים, בוא נזכור מה הם זוכרים. הראשון זוכר שחתכו את הטיבור, השני זוכר את ההיריון, השלישי זוכר את תחילת ההיריון, והרביעי זוכר את הטיפה שנמשכת להיריון עצמה. אומר רבי נתן, ארבעה זיכרונות האלה הם זיכרונות שנקראים זיכרונות גשמיים. הוא זוכר דברים שקשורים לגוף. אמנם זה דברים מופלאים מאוד, אבל עדיין זה נקרא זיכרונות שקשורים לגוף. כי הוא זוכר שהוא בר, תחילת העיבור, אפילו בתור טיפה, זה עדיין דברים גשמיים. הארבעה האחרונים, החמישי, שישי, שביעי, שמיני, הם כבר זוכרים זיכרונות ממין שונה. החמישי זוכר שהיה במחשבה של האבא. והשישי זוכר את הנפש לפני שהיא ניתנה בגוף, והשביעית הרוח והשמינית הנשמה. אומר רבי נתן, בוא נחלק את זה. הארבעה הראשונים, הזיכרונות שלהם קשורים עם מציאות הגוף, עם מציאות הגשמיות. הארבעה האחרונים, הם כבר בבחינה, יש להם זיכרונות שלא קשורים כבר לגוף, זה כבר קשורים למציאות רוחנית. זה מסביר רבי נתן, שזה שתי מדרגות כלליות, זה שתי מדרגות כלליות בכלל בעבודה ובהשגה של האדם. הארבעה הראשונות, זה מדרגות גבוהות מאוד בקדושה, אבל עדיין זה נקרא מדרגות שהן נקראות מדרגות עם גשמיות. הארבעה מדרגות האחרונות הן כבר מדרגות הרבה הרבה יותר גבוהות, הן מדרגות שהן כבר נקראות רוחניות לגמרי. מסביר רבי נתן שזה כנגד תפילין של יד ותפילין של ראש. בכל תפילין יש ארבעה פרשיות. ארבעה פרשיות של יד, זה כנגד, ארבעה פרשיות של יד, זה כנגד ארבעה הזיכרונות הראשונים, וארבעה פרשיות של ראש זה כנגד ארבעה סקנים האחרונים. לכאורה מתעוררת השאלה, מה הקשר לתפילין של יד לתפילין של ראש? בסדר, זה ארבע וארבע, זה יסתדר טוב. יש פה יד, יש פה ראש, זה יסתדר טוב. אבל מה הקשר הפנימי? מה ההבנה העמוקה? למה זה קשור לתפילין? אומר רבי נתן, כל העניין של מצוות תפילין זה להמשיך שפע רוחני של דעת ולב לאדם.
פירוש הדבר שבשעה שאדם מניח תפילין, אז האדם מקבל שפע. שפע ללב, להתעוררות הלב של דברים שבקדושה, וכשמניחים תפילין של ראש, אדם מקבל שפע רוחני ללמוד תורה. לכן, כשמניחים תפילין צריך לכוון, למען תהיה תורת השם בפיך. כי על ידי מצוות תפילין, האדם זוכה ללמוד תורה. אדם זוכה ללמוד תורה יותר, הרבה יותר טוב בזכות המצווה של תפילין. והזיכרונות האלה זה השגות, לכן יש קשר בין זיכרונות הסקנים לבין הפרשיות של התפילין, לעניין התפילין. אבל אומר רבי נתן, נחלק את זה כמו שאמרנו לשתי קבוצות, אחד כנגד לב, אחד כנגד ראש. מה עומק המושג הזה של שתי המדרגות האלה? מסביר רבי נתן הלכה למעשה להבין את שתי המדרגות האלה. באמת שתי המדרגות האלה הן שתי מדרגות אמיתיות שבקדושה. ועדה שזה בקדושה. אבל המדרגה הראשונה שהיא כנגד התפילין של יד או כנגד הלב, זה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, אבל כל מחשבתו והנטיית הלב שלו זה לראות איך אני מקבל לעצמי קדושה. דהיינו, אדם לומד תורה, אז הוא אומר איך אני אזכה להיות תלמיד חכם. אדם מתפלל, איך אני אזכה לקבל הארה רוחנית. איך אני אזכה לקבל חיות. זה כלול בכל המדרגה הראשונה. לכן זה נקרא עדיין המדרגה, זה מדרגה שבקדושה. זה עבודות שבקדושה, אבל זה נקרא עדיין עבודות בבחינה שאדם רוצה לקבל לעצמו. הוא מכוון בנפשו, בדעתו, אדם מכוון אני, מה אני יכול לקבל. היום ברוך השם למדתי תורה, הרגשתי אור גדול, שמחתי, זה יחיה אותי. זה דברים שבקדושה, זה נקרא מדרגה שבקדושה, אבל זה עדיין מדרגה חסרה. כי אדם חושב על עצמו בתורה שהוא עושה, במצוות שהוא עושה וכן הלאה. המדרגה השנייה זה נקרא מדרגת האדם שנותן לזולתו. שהאדם כבר מגיע, יש מדרגה רוחנית שכבר האדם לא חושב בכלל על עצמו. הוא כבר לא קיים פה במהלך הזה. מה הכוונה הוא לא קיים? יש פה בן אדם, עובד את השם. מה הכוונה לא קיים? הכוונה הוא כבר לא מרגיש שום צורך בעניין העצמי שלו. כל המציאות שלו, כל המהות הפנימית שלו, זה רק נקודה איך אני נותן לשני. איך אני עוזר לשני, מלמד את השני, מחזק את השני, לוקח לו את הסלים, עוזר לו. זה נקרא המדרגה השלמה בעבודת השם וברוחניות. איך אנחנו זוכים להיות נותנים ולא מקבלים? אומר, כתוב הרבה בספרים הקדושים, כידוע זה שיטת בעל הסולם ועוד צדיקים, שכל עבודתנו בעולם הזה לזכות למדרגה הזאת, שנזכה להיות נותנים ולא להיות מקבלים. שאנחנו, כוונתנו תהיה לתת לזולת ולא לחשוב איך אנחנו מקבלים. והנתינה זה בעצם המדרגה של הדבקות הכי גדולה בקדוש ברוך הוא. כי גם אדם יעשה עכשיו הרבה עבודות רוחניות. ילמד ברוך השם, ילמד הרבה תורה, יתבודד, זה דברים נפלאים, זה דברים גדולים. אבל עדיין זה לא המדרגה שנקרא להיות ואתם מדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. מדוע לא? כדי להיות בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, כתוב בספרים הקדושים, זה רק על ידי שאדם יהיה בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל. לכן כל העבודה שלנו זה לזכות. אנחנו לומדים, מתפללים, מתחזקים. זה כל זה להפוך את המידות שלנו, להפוך את המהות הפנימית שלנו מלקבל לבחינת נותן. כיצד אנחנו עובדים? מהי העבודה? איך זוכים להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל? הלכה למעשה. דבר ראשון, שנדע, אנחנו לא יכולים בבת אחת לקפוץ למדרגה הזאת, כי באמת היא מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. באמת אנחנו צריכים עדיין להתחשב בעצמנו, להבין את מקומנו, את מקומנו האמיתי, שבאמת אנחנו עדיין מקבלים, ואנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחינת מקבלים. אבל צריך לשתף עם זה גם עבודה של נתינה לזולת. מהי העבודה של הנתינה לזולת? אז זה, אומרים חז"ל, שהעבודה של הנתינה לזולת זה באמת הדבר הכי גבוה בעולם, אבל בד בבד גם הדבר הכי פשוט בעולם. מה זה נתינה לזולת? פשוט קום ותן לזולת מה שהוא צריך. זה יכול להיות שעכשיו אולי תכין לו סנדוויץ', אולי הוא צריך עכשיו איזה חיוך, אולי הוא צריך איזה דיבור טוב, תחזק אותו במשהו, אולי לתת לו צדקה. כל מיני העבודות הקטנות שיש בעולם, כל המציאות שלנו מזמנת לנו. יש לנו הזדמנויות להיות בבחינת נותנים ולא בבחינת מקבלים.
ואנחנו צריכים לדעת את הנקודה הזאת ולחזק את עצמנו בנקודת הנתינה. הרבה פעמים, לפני כמה, זה היה לפני קצת יותר משנה, הייתי באיזושהי בעיה של שלום בית. אז הבעל אמר לי, אחד הטענות, אלו מערכת של טענות, גם לים ברוך השם מערכת של טענות, ודרך אגב, שאף אחד לא יבעל שיש מערכות של טענות, זה היום ברוך השם מצוי בכל בית יהודי טוב. ככה שפעמים אנשים אומרים, איזה בעיות יש לי בבית. יש לך בעיות בבית, אז אתה בית יהודי טוב. ככה זה היום בית יהודי טוב, שיש טענות. אז אחת הטענות הייתה, שאמר לי, הבעל אמר לי, תראה, אשתי עצלנית. אמרתי לו, אוי, זה באמת בעיה מאוד גדולה. למה היא עצלנית? אמרתי לו, הוא מספר לי, אומר לי, תראה, אנחנו יושבים, וצריך להגיש קצת לשולחן, להכין קפה, מה, לא, לא, לא לכך נבראה האישה? להכין קפה, להגיש לשולחן? אמרתי לו, ודאי שלכך היא נבראה, זה כתוב בתורה שלכך היא נבראה. שיש מחלוקת מי הולך להביא, עכשיו צריך משהו לשולחן, שיש מחלוקת מה להביא, אז הבעל הוא תלמיד חכם, כי זה התפקיד שלו, להיות תלמיד חכם. אז הוא אומר לה, כתוב בתורה שאת צריכה ללכת להביא. היא שואלת אותו, איפה? עצת השם, היא תקום. את צריכה עכשיו לקום ללכת להביא את הקפה. זה דאורייתא, זה מצווה, זה דאורייתא. אדרבה, אם אני אלך להביא, אז אני יכול לפגום בכל העולמות. כי עצת השם, מעתיקה סתימה, זה שעת הקובי, ותלכי להביא. אז אמרתי לו, תראה, לכל אחד מאיתנו יש ניסיונות בזה. אבל צריך לדעת, לפעמים זה בבית, לפעמים זה בעבודה, לפעמים בחברה. אנחנו צריכים לדעת, לפעמים אדם אומר, לא, מנצלים אותי. אדרבה, תדע לך, אל תעשה את זה בגלל... עכשיו, מה שפה לוחצים עליך, מנצלים אותך, תכוון בדעתך שאתה עובד על הנקודה של הנתינה, ותתפוס, זה אוצר יקר. כל נקודה של נתינה זה האוצר הכי יקר. האדם, זה אחד הדברים שהכי מזכחים את נפש האדם זה, כשהאדם זוכה לעסוק בנקודה של נתינה ולא בנקודה של קבלה. כי המהות שלנו, לכתחילה, רק לקבל. ככה נולדנו, כי יצר האדם רע מנעוריו. אז אנחנו באים לעולם 13 שנה עד הבר מצווה או עד הבת מצווה, זה רק לקבל. מאז ואילך יש לנו הזדמנות לשבור את זה, להפוך את זה. אז בן אדם אומר לחבר שלו, לאשתו, לילדים שלו, לא, אני לא פרייר, אני לא אתן לכם. הפוך, תהיה פרייר. זה מה זה פרייר? זה מלשון פרי, זה מלשון להיות חופשי. זה המדרגה של החופש האמיתי. אתה מקבל את ההשגות הכי גדולות, את המדרגות הכי גבוהות, בזה שתזכה להיות פרייר, אתה תהיה באמת החופשי. ולדעת שמזמנים לנו, מזמנים לנו את ההזדמנויות האלה. לכן יש מאמר, אני לא זוכר בשם מי זה נאמר, המאמר הזה. המאמר אומר, יותר משההורים נותנים לילדים, הילדים נותנים להורים. מדוע? שהילדים, למה הקדוש ברוך הוא עשה שהילדים יהיו חסרי אונים? הם נולדים, הם חסרי אונים. למה הוא עשה את זה ככה? כדי שנעבוד. זה מציאות שהיא כולה נתינה. הקדוש ברוך הוא ברא דרך שזה הזדמנות לאבא ולאמא להיות רק בבחינת נותנים. מה נגיד לי, ילד בן חצי שנה הוא בוכה באמצע הלילה. זה לא שעה לבכות. אפשר לריב עם האישה, זה כן. אבל עם הילד אי אפשר לריב, חייבים לקום ולתת לו. אתה רואה לדעת, כל זה, אם אנחנו מבינים, אנחנו יכולים לעשות את הדברים האלה. אני לא מבקשים מאיתנו לשים בניין על הגב. אומרים לנו בדברים שאתם יכולים, תתפסו כל אפשרות נתינה בכל הדרכים שיש בעולם, תתפסו את זה כאוצר הכי יקר שיש לכם. כי על ידי זה אתם הכי הרבה מתקנים ומזכחים את הנפש. לכן, על ידי זה אנחנו זוכים לעלות לאט לאט כמובן, לאט לאט, מי מבחינת מקבל למבחינת נותן. אם אדם מרגיל את עצמו להיות כל הזמן מבחינת נותן, אז הוא זוכה להשיג את המדרגות הכי גבוהות. אומרים, הרבה מקובלים כותבים את זה. זה נקרא באמת דבקות אמיתית בקדוש ברוך הוא. מדוע? הרבה פעמים אנחנו מרגישים אור רוחני, זה טוב, זה דברים טובים, אבל זה עדיין לא הדבקות האמיתית בקדוש ברוך הוא. מהי דבקות אמיתית בקדוש ברוך הוא? להיות דבק, לקבל את מידותיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רק נותן. ככל שאדם זוכה להיות רק מבחינת נותן, ככה אתה דבק בקדוש ברוך הוא. תהיה דבק במידותיו. דבק במידותיו, תאמץ לעצמך, תרגיל את עצמך ותפנים לתוכך את המידות של הקדוש ברוך הוא. המידה של הקדוש ברוך הוא זה לתת לזולת.
ככל שאנחנו זוכים, זה נקרא דבקות אמיתית. לפעמים אדם יכול להיות ימים בהתבודדויות, ברוך השם, זה באמת מדרגות אמיתיות, אבל זה עדיין מבחינת מקבל. אתה באורות, אתה לומד תורה, ברוך השם, הכל טוב. אבל כל זה אתה מקבל עכשיו כדי שתזכה לעבוד על הנתינה. ומי מלמד אותנו את היסוד הזה? איפה אנחנו רואים את הראשון שזכה שיעיר לו את זה? השורש הראשון של עם ישראל. מי זה השורש הראשון של עם ישראל? אברהם אבינו. שלושה שורשים יש לנו. אבות, אב זה שורש של הבן. שלוש אבות יש לעם ישראל. השורש של אברהם אבינו, שזה נקרא מידת החסד, הוא מרכבה למידת החסד. מה זה מרכבה למידת החסד? מרכבה למידת החסד זה להיות כולו נותן. אברהם אבינו זכה להיות בבחינה שלמות, נוראית ועצומו, כל כולו רק נתינה לזולת. לומדים את זה, את הנקודה הזאת לומדים מהמעשה הידוע, שכתוב בפרשת וירא. ביום השלישי למילה, הברית מילה, ידוע, אז זה האיסורים הכי גדולים, זה ביום השלישי למילה. הקדוש ברוך הוא אמר, אברהם אבינו, את כזה צדיק, זה הצדיק שלי, בא לבקר אותו. היה השראת שכינה, על אברהם אבינו היה השראת שכינה. מה, איזה השראת שכינה הייתה לאברהם אבינו, אנחנו ודאי לא יודעים. אבל אם התורה אומרת, וירא השם אל אברהם, בפתח האוהל בחום היום, בלי שום ספק שזה היה מדרגות עצומות ונוראיות, שבאותו רגע, באותו שעה, קיבל אברהם אבינו. אברהם אבינו קבל עכשיו דבקות, הוא בהשראת שכינה. פתאום אברהם אבינו רואה שלושה ערבים. מה זה ערבים? עוד לא היו ישמעאלים בעולם. ישמעאל היה ילד. עוד מי זה ערבים? הערבים זה לא ישמעאלים. הערבים הראשונים זה איזה חבורות של בדואים צוענים שהיו חיים שם במדבר. בכל שהיו יודעים מה זה מינימום של תרבות. רואים, מסתובב שם שלושה ערבים, עובדי עבודה זרה, אברהם אבינו רואה אותם גם כעובדי עבודה זרה. מה עושה אברהם אבינו? אברהם אבינו עוזב את השכינה, עוזב את כל המדרגות של הדבקות, ורץ לקיים הכנסת אורחים, למי? לאיזה בדואים, משם איזה ודי שווה, שבקושי יודעים איזה משהו, הולך ל... אומר להם, בואו שבו תחת העץ, רחצו רגליכם, הוא הולך להביא להם מים, שירחצו את הרגליים. בואו, תנקו קצת הרגליים, העבודה זרה שלכם, רץ אל בן הבקר, אברהם אבינו. הוא רץ עכשיו, ביום השלישי למילה שלו, עוזב את כל המדרגות הרוחניות, והוא רץ עכשיו להכניס, לעשות הכנסת אורחים, לשלושה ערבים שעובדי עבודה זרה. איך זה יכול להיות? מה הנקודה העמוקה? זה סיפור שהתורה מעידה מספרת לנו את זה. מה התורה באה ללמד אותנו? חז"ל אומרים לנו מיד, מכאן אנחנו לומדים שגדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. נתינה לתת מים לערבי, ללחוץ את הרגליים שלו, יותר גדול מהדבקות הכי גדולה. זה פליאה גדולה. עומק הדבר, מה שמסתתר בעומק הדבר, כתוב הרבה בספרים, שאנחנו לומדים מפה מה זה עד כמה גדולה עבודה של נתינה הכי הכי גשמית שיש בעולם. לתת מים לרגליים של הערבים, להכין להם ארוחה, לתת להם קצת מנוחה, יותר גדול מהעבודה של הדבקות הכי גדולה. מדוע? כי דבקות אדם מקבל. לתת מים לערבי, לרוץ את הרגליים, זה עבודה של נתינה. זה לא אומר הלכה למעשה לתת עכשיו לערבי ולחוץ מים. זה לא זה. אז זה אומר לנו, לפחות במקום שלנו, מה זה הנקודה, מה זה העבודה הזאת של הנתינה? ודרך אגב, פה שואלים שאלה, יש פה קושייה לדבר הזה. כל זה, זה חידוש גדול. אנחנו לומדים את זה מאברהם אבינו. שואלים שאלה, אבל אברהם אבינו בעצמו, איך הוא ידע את כל זה? איך אברהם אבינו ידע שמותר לו לעזוב את הקדוש ברוך הוא, ללכת להכניס אורחים, שלושה ערבים, עובדי עבודה זרה? מי אמר לך שזה מותר לעשות את זה? היום אנחנו יודעים את זה מאברהם אבינו, אבל אברהם אבינו בעצמו, איך הוא ידע את זה? אז שמעתי, יש לזה כמה תירוצים. אחד התירוצים, שאברהם לא ידע את זה. הוא באמת לא ידע את זה. אבל הגוף שלו קם ורס אל הערבים. זה נקרא שהמדרגה שהאדם נהיה מרכבה לשכינה. מה זה מרכבה לשכינה? שהגוף שלו כבר מתנהג לפי הרצון של הקדוש ברוך הוא, בלי שהוא יודע אפילו את זה. יש מדרגה כזאת, זה באמת המדרגה השלמה שנקראת נעשה ונשמע, שעם ישראל השיג בהר סיני.
נעשה לפני שנשמע. איך אדם יכול לעשות לפני שהוא שומע מה לעשות? אלא יש כזאת בחינה, יש כזאת מדרגה, שהאדם זוכה להיות כל כך מבוטל לקדוש ברוך הוא, כל כך, אחרי שנים של עבודה, הוא כל כך זוכר כל כולו להיות המהות של האור של השם מאיר בו, שהוא עושה מעשים, הוא אפילו לא יודע מה הוא עושה. ורק, גם אברהם אבינו, אחרי שאברהם אבינו רץ והכניס אורחים, אז הוא עשה התבודדות. אז מה, רגע, למה רצתי? מכאן אני לומד, מעצמי אני לומד שגדולה הכנסת אורחים בקבלת פני שכינה. גם אברהם אבינו למד את זה מעצמו. זה המדרגה, זה הבחינה של אברהם אבינו, המדרגה של אברהם אבינו. אבל זה, אברהם אבינו, למה אנחנו מזכירים כל יום בתפילה, אברהם, יצחק, יעקב, חותמים בברכה, ברוך אתה השם מגן אברהם, כי השורשים האלה קיימים בתוכנו. השורשים של אברהם, יצחק ויעקב קיימים אצל בנשמה ובנפש רוח של כל יהודי. זה קיים בתוכנו. העבודה שלנו זה לעורר את זה. לעורר את מידתו של אברהם בתוכנו, וזה אומר, וזה כתוב בספרים. על ידי הנתינה, אדם מתחיל לאט לאט. זה אי אפשר בפעם אחת. זה עבודה של שנים. העבודה של שנים העבודה הזאת, אבל לאט לאט האדם הופך להיות מבחינת מקבל לבחינת נותן. וזה הדבר, באמת, הדבר הכי גבוה. אז זה נקודה ראשונה בעניין של התפילין, בעניין של הסקנים, של הזיכרונות, של הזיכרונות האלה, זה מדרגות רוחניות. כמו שאמרנו, זה מתחלק לשתיים, מקבל ונותן, וכל תכלית, עם ישראל, האדם היהודי, זה להיות בבחינת נותן. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להיות בבחינת נותנים. אבל עוד נקודה אחת להתבונן בזה, זה הקפצן, הקפצן העיוור שאמר ואני זוכר עליו כלום. מה זה נקרא ואני זוכר עליו כלום? שהקפצן אומר להם, אני זוכר את כל הזיכרונות שלכם. דיינו שהוא זוכר נפש, רוח, נשמה, קודם שהיא באה לעולם. והנשר גילה להם, והוא זוכר גם מה של, הוא זוכר גם מה שלמעלה מזה, שזה נקרא, יש עוד מדרגה חיה, ומעל זה יחידה, ויש יחידה עד יחידה. באמת, לאמיתה, יחידה עד יחידה זה הנשמה של המשיח. הנשמה של המשיח זה, בכוחה, הנשמה הזאת, היא תיגל את כל העולם כולו. מה אנחנו יכולים קצת להבין מהמדרגה הזאת? כי בוודאי שזה, כי אנחנו יכולים להבין כטיפה מן הים. בעזרת השם, יבוא משיח צדקנו, יתגלה בעולם ויגל את כל העולם, אנחנו, ואז נבין קצת יותר. אבל כרגע אנחנו יכולים להבין קצת משהו מרחוק. הנשמה הזאת היא כלולה. נפש נמצא פה, רוח מעל זה, נשמה מעל זה. איפה היחידה נמצאת? כתוב בספרים הקדושים, יחידה בכל מקום. היחידה מקיפה כל עלמין, סובב כל עלמין ונמצא בכל מקום. זה פירוש הדבר, שהצדיק שהגיע למדרגת היחידה, הוא באמת נמצא בכל המדרגות. הוא יכול להתקשר ולהתחבר עם כל יהודי. הוא מרגיש בלב כל יהודי. הבעל שם טוב, שהיה מהצדיקים, שהיה להם בחינת ההשגה ביחידה, אז הבעל שם טוב פעם אמר לאחד מגדולי תלמידיו, הוא אמר לו, יותר ממה שאתה אוהב את הבן היחיד שלך, אני אוהב את הרשע הכי גדול בעם ישראל. איך יכול להיות? איזה מין מציאות זה? מה, אתה אומר מליצה? אתה אומר, מה, זה שיר כזה? זה שירה? דיבור של צדיק כזה, זה האמת לאמיתה. איך יכול להיות שהצדיק מעיד, לאחד מהצדיקים הגדולים, הוא אמר את זה לאחד מהתלמידים הגדולים שלו, יותר ממה שאתה אוהב את הבן היחיד שלך, אני אוהב את הרשע הכי גדול. איך יכולים בכלל להגיע לבחינה כזאת? אבל זה נקרא מדרגת היחידה. מדרגת היחידה זה להשיג ולהרגיש את כל נשמות ישראל בשורש העליון שלהם. להרגיש מה זה באמת יהודי. שיהודי, אנחנו לא יודעים מה זה יהודי. אנחנו רואים, הנשמה מתלבשת בתוך גוף, בתוך מלבושים, בתוך התנהגות, דפוסי התנהגות, בתוך מלבושים. אבל הצדיק שזה, הוא בבחינת יחידה, הוא רואה את כל הנשמות כפי שהם בשורש הפנימי שלהם, בתוך הפנימיות שלהם. ואז הצדיק משיג עד כמה יקר בעיני השם הרשע והפושע הכי גדול בעם ישראל. ואז ההתחברות שלו באהבה עם כל יהודי זה אהבה אלוקית, זה אור אלוקי שהוא מכיר את ערך וחשיבות של כל, של כל, של כל יהודי. שיש כזה צדיק, אז הוא מחובר בחיבור פנימי ואמיתי עם כל נשמות ישראל,
וממילא הוא מאיר גם לכל עם ישראל. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא שואל שאלה על ממרה בגמרא. בגמרא במסכת יומא כתוב, אמר רבי מאיר, אפילו יחיד עושה תשובה, מוחלים לו ולכל העולם כולו. שואל רבי צדוק על הדיבור הזה, אומר, אני לא מבין. יש יחיד שעושה תשובה. כנראה שמדובר באיזו תשובה גדולה הוא עושה. כנראה הוא מתבודד כל יום, שעות, באמת, הוא זוכה לתקן את עצמו. איפה היחיד הזה? היהודי הזה, איפה הוא גר? לא משנה, הוא גר באיזשהו מקום. גר בחולון, גר בתל אביב, גר בירושלים. הוא גר באיזשהו מקום. יש יהודי שעכשיו נמצא בצד השני של כדור הארץ. נמצא עכשיו בארגנטינה. מוחלים לו ולכל העולם. הגמרא לא אומרת סתם דיבורים. יש יחיד שיושב פה עכשיו בחולות של חולון, מוחלים ליהוד, לכל הנשמות של עם ישראל בכל מקום מוחלים. אומר רבי צדוק, איך זה יכול להיות הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא עשה את העולם באופן כזה, שכל יהודי צריך, יש לו את הבחירה שלו, יש לו את הדרך שלו. איך אחד עושה תשובה, מוחלים לכל העולם כולו? מכוח מה ימחלו לכל העולם כולו? אומר רבי צדוק, זו שאלה שרבי צדוק שואל. אומר רבי צדוק, דבר נפלא. אומר, לפני שאני אדע, אני אענה על השאלה הזאת, אומר, מי זה היחיד הזה שעושה תשובה ומוחלים לכל העולם כולו? מי זה היחיד הזה? אני רוצה לחפש את היחיד הזה. אומר, היחיד הזה זה משיח בן דוד, שזכה למדרגת יחידה דיחידה. והוא אומר, אומר רבי צדוק, למה מוחלים לכל העולם כולו? מכיוון שהצדיק הזה קשור עם כל הנשמות, הוא קשור עם כל הנשמות באהבה ובאחדות, עם כל הנשמות, שזה מדרגת היחידה, לאהוב ולהתחבר עם כל יהודי ויהודי. כשהוא מערר בתשובה, נמשכים מהנשמה שלו הרהורי תשובה לכל עם ישראל. וכשמשיח בן דוד יעשה תשובה שלמה, לא יהיה יהודי שלא יתעורר בתשובה. פתאום אחד יושב על החוף בלוס אנג'לס, פתאום ירוץ לבית כנסת. הוא לא יבין למה, הוא מרגיש אהבה, כיסופים לשם. הוא הולך לבית כנסת, הוא לא מבין למה אני רוצה ללכת לבית כנסת. כי יש צדיקים כאלה שמבחינת יחידה, שהם עושים עכשיו תשובה. אז הם מאירים אור לכל הנשמות בכל מקום שבו הם נמצאים. עד שמשיח בן דוד, הקדוש ברוך הוא שם אותו בפתחה של רומי, מוריד אותו להיות עם המצוראים, אומר הזוהר הקדוש, מי זה המצוראים בפתחה של רומי? זה כתוב בגמרא בסנהדרין. מי זה המצוראים האלה? שהמשיח יושב איתם. אומר הזוהר הקדוש, מצוראים זה פגם הברית. הוא מושיב את המשיח עם פגם הברית. ואז המשיח עושה תשובה. איך הגעתי למקום הזה? למה זה עובר עליי? הוא עושה תשובה. בתשובה הזאת הוא מאיר איתו... הרהורי תשובה, הוא מאיר באלף, הוא מאיר באלף הערה של תשובה לכל הנשמות. וכך תהיה הגאולה. זה סוד הגאולה, אומר רבי צדוק. מאיפה המשיח קיבל את זה? הוא קיבל את זה מסבא שלו. מי זה סבא שלו? סבא רבא שלו. דוד, משיח בן דוד, דוד המלך. כתוב בגמרא, דוד נכשל. לא שאנחנו מבינים מה הכישלון של דוד, זה ודאי לא כפשוטו, אבל נכשל במשהו נכשל. אז אומרת הגמרא, לא נכשל דוד, אלא לאורו תשובה ליחיד. מה זה היחיד? מי זה היחיד הזה שדוד נכשל בשבילו? בשביל משיח בן דוד הוא נכשל. כדי להכניס את הכוח הזה של התשובה במשיח, היה צריך שכבר הסבא רבא, דוד המלך ייכשל. מה הוא הכניס בו? איזה כוח הוא הכניס בו? הוא הכניס בו את הכוח, אל תתייאש משום דבר שבעולם. ייאוש זה לא המשפחה שלנו. יש הרבה מיואשים בעולם. אבל המשפחה שלנו, זה המשפחה, כל הנקודה שלנו, אומר רבי צדוק, כל הנקודה של משפחת דוד המלך, ששושלת המשיח, לא להתייאש משום דבר שבעולם. ובאמת, זה לא פשוט. דוד המלך, אביהם של כל בעלי רוח הקודש. דוד המלך, כל לילה, כינור, איזה אורות, איזה רוחניות, יורדים לו ניגונים מעולם האצילות, תפילות, השתפכות הנפש. הגמרא אומרת, המלך החסיד, אביהם של כל בעלי רוח הקודש. הקדוש ברוך הוא יום אחד תפס אותו פה בצוואר, את דוד המלך, מאיגרא רמא, ככה עזב את זה, זרק אותו לבירא עמיקתא. זה הדבר הכי קשה בעולם. מה הקושי? הקושי זה לא להיות בבירא עמיקתא. הקושי זה ליפול ממקום כל כך גבוה למקום כל כך נמוך. אומר לו, דוד המלך, בכלל דוד המלך לא הבין בכלל מה נעשה. זה הכל היה סיבוב שהקדוש ברוך הוא סובב אותו. להביא אותו... לניסיון הכי הכי גדול בעולם. ומה הניסיון שדוד המלך היה? להתייאש. תפסו אותו. אחרי כל המדרגות, אחרי כל ההשגות הנוראיות שבה הוא נמצא. כל לילה, ניגונים לקדוש ברוך הוא, השתפכות, דבקות, הערות של עולם האצילות, שוודאי אנחנו אין לנו שום מושג בזה. כותב את כל התהילים.
יום אחד בא אליו נתן הנביא ואומר לו, דוד, יש לי איזה בעיה, אני שואל אותך, אני רוצה להתייעץ איתך. אמר לו, בבקשה, כבוד הנביא, בבקשה. אמר לו, תראה, היה האיש עשיר. היה האדם עשיר גדול מאוד. היה לו כל טוב, היה לו איזה מסכן, היה איזה שכן עני, היה לו כבשה אחת. העשיר הזה חמד את הכבשה של, של העני. לקח לו את הכבשה. אני מתייעץ איתך, מה אתה אומר? מה הדין של העשיר הזה? מה אומר לו דוד המלך? בן מוות האיש הזה. אומר לו, נתן הנביא, אתה האיש. אז כל זה, יש בזה הרבה, צריך להבין מאוד את כל השיחה הזאת, זה דברים מאוד מאוד עמוקים, כל הדבר הזה. אבל איך שדוד המלך שמע את זה והבין שכל המשל הזה וכל הסיפור הזה עליו נאמר, ובאותו רגע, מה קרה לדוד המלך? באותו רגע דוד המלך אמר לנתן הנביא, חטאתי לשם. אמר לו נתן הנביא, גם השם הביא לך, חטאתך לא תמות. מכאן שנגזרה עליו מיטה, והוא בזה שהוא הודע מיד, הוא ביטל את המיטה הזאת. אבל לאנש הוא נענש. 6 חודשים דוד המלך היה מצורע. אף אחד לא, אסור להתקרב למצורעים, לא מתקרבים למצורעים. אסור לשבת על הכיסא שלהם, אסור לאכול מהאוכל שלהם. דוד המלך, המלך, מצורע. אף אחד לא מתקרב אליו. 18 שנה הסתלקה ממנו רוח הקודש. זהו, אין הערות, אין קדושה, אין רוח הקודש. עובד את הקדוש ברוך הוא כמו... כמו בעל תשובה בתחילת הדרך שלו, לא מבין כלום, הולך לשאול את אנשים, אולי אתם יודעים איזה עצה, אתם יכולים לחזק אותי באיזושהי התחזקות, הבעל של כל בעלי רוח הקודש, הכל נלקח ממנו. למה הוא זכה להיות שורש הגאולה, דוד המלך? שדוד אומר את הגמרא, דוד המלך אומר, לי נאה ולי יאה ליטול כוס של ברכה בסעודה של לוויתן, שזה דברים נוראים מאוד. מדוע הוא זכה לכל זה? כי דוד המלך לא התייאש. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אין לי כלום. אני מצורע, אין לי רוח הקודש, אני הכי שפל בעולם, עשיתי עבירות, חטאתי לנגדי תמיד. אמר דוד המלך, ועם כל זה, אז אני אעבוד אותך עכשיו כמצורע. אז אני מצורע, אז אני אעבוד אותך כמצורע. כשדוד המלך אמר את זה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מוכן לעבוד איתי כמצורע? אחרי שאתה היית בפסגת העולם הרוחני, אתה מוכן לעבוד איתי כמצורע? אז אתה תביא את הגאולה. כשאתה לא מתייאש, אתה לא עוזב את העבודה שלי בכל מקום שבו אתה נמצא, אז אתה תביא את הגאולה לעולם. אז זה הסוד של הצדיק האמת. הצדיק האמת, זה, בזכות זה, זכה דוד המלך ומשיח בן דוד, ורבנו זכה להשיג את המדרגה של היחידה. כשהאדם מוכן לעבוד ככה את הקדוש ברוך הוא, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא עושה לך תנאים. אני לא עכשיו מכתיב לך. אם תיתן לי כך וכך, מדרגות, נועם, תפתח לי בתורה, אני ואתה מסתדרים, אני עבד גדול שלך. אבל אם אתה לוקח לי את כל זה, מכילה, זה לא התנאים שהסכמנו עליו. כשבאתי לפה לעבוד, זה לא היה התנאים ההתחלתיים. אנחנו קבלנו תנאים התחלתיים. אתה הפרת את החוזה, אז אני לא עובד אותך. לא צריך לעבוד אותך, הפרת חוזה. יש פה הפרת חוזה, אני יכול אפילו ללכת לבית דין, לתבוע אותך. אז זה הסוד של הצדיק האמת, שיודע שהתנאים האמיתיים זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, בכל מצב. בכל בחינה זה אז זוכה הצדיק להיות בבחינת משיח הוא זוכה למדרגת היחידה ומכאן הוא זוכה להעיר לכל הנשמות וזה מה שרבנו אומר בחיי מוהר"ן זכיתי ליחידה דיחידה זכיתי לשפלות שבשפלות אני נמצא במקום הכי נמוך יבוא אליי עכשיו הפושע הכי גדול שבעולם שאין עבירה בעולם שהוא לא עבר לא, אין לך עבירה, זכית? אני איתך. הבן אומר, אני איתך. מכיוון שהוא זכה למקום הזה, אז הוא יכול להתחבר ולהתקשר עם הצדיק הכי גדול, עם הפושע הכי גדול, ועל ידי זה הוא מאיר בכל נשמות ישראל. אבל אנחנו צריכים לדעת כלל גדול בדבר הזה. בוודאי שמתי שהקדוש ברוך הוא ירצה, הוא יסיר את המסך והכל יתגלה ברגע אחד. אבל מכיוון... שהקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה על ידי בחירה ועל ידי עבודה ומסירות נפש שלנו, אנחנו, כל עבודתנו זה לעשות מסירות נפש עכשיו של נתינה לעם ישראל. ומה זה הנתינה לעם ישראל? לגלות ולהאיר את רבנו בעולם. זה הדבר, צריך להתפלל על זה, צריך להגיד ליהודי, יש את רבי נחמן מברסלב בעולם. מה, לא נתחיל עכשיו לעשות זה, לא צריך לעשות... איך זה נקרא? לעשות מיסיונריות לחסידות ברסלב. לא צריך את זה.
צריך להגיד את הדעת, להאיר את הדעת, את הדיבורים של רבנו, כי עכשיו כל העולם בעצם רק מחפש את הדעת הזאת. צריך לדעת. כל העולם מחפש עכשיו את הדעת של רבנו. מדוע? מכיוון שדרך הגאולה היא, המהלך של הגאולה זה, שהקדוש ברוך הוא סוגר את כל התריסים. הוא סוגר לאט לאט, חלונות. פעם אדם היה יכול לחיות מהשקפה כזאת, מדרך כזאת, המחשבות, ערכים, רעיונות, יפים, לא יפים, נעלים, לא משנה. היה יכול לחיות. הדרך של הגאולה של הקדוש ברוך הוא סוגר, סוגר את כל הדרכים, את כל ההשקפות. אדם היה רגיל שיש לו חיות, יש לו כוח, באיזושהי דרך, מה הקדוש ברוך הוא עשה? התחיל לסגור את זה. פתאום אין ערכים, אין סיבה לחיות. אפילו אדם היה אומר, אני החיים שלי זה מסיבה. יש כזה דבר, זה דבר מאוד גבוה. מי שהיה חי ממסיבה למסיבה, מישהו סיפר לי שהיה חי ממסיבה למסיבה. פעם מסיבה טבע, פעם מסיבה אחרת, לא משנה, אבל החיים זה היה מסיבה. באמת, מי שחי ממסיבה למסיבה זה נשמות מאוד גבוהות. אמרנו פעם שהמסיבה זה לשון סובב, זה המקיפים. וכל מסיבה רוצים, כל מסיבה רוצים להגיע לסוד המקיפים העליונים. אז יש כאלה שחיים. הקדוש ברוך הוא לוקח את החיות מהמסיבות. מהכל, זה נקרא, זה סוד, זה סוד עמוק מאוד, שנקרא מכת בכורות. נשאב החיות מהכל. אין חיות. למה אנשים היום, בשביל איזושהי תאווה, ומישהו סיפר לי, בשביל תאווה לוקחים כדורים, פטריות, זריקות, עשבים, רק בשביל להרגיש קצת תאווה. אתה רוצה תאווה? בסדר, לך תעשה את התאווה שלך. מה אתה צריך לקחת עוד איזה שלוש פטריות כדי להגיע לעולם האצילות בשביל תאווה? אבל מה עומק הדבר? החיות נלקחה. אין חיות כבר. אין, עוד מעט במסיבות יבואו, יעשו ככה מסיבה כזאת גדולה, כולם ירצו לרקוד ולא יוכלו לרקוד. אין שום חיות. סיפרתי לפני כמה שבועות, ביום העצמאות האחרון, אז זכינו. אולי 30 שנה לא הייתי במרכז תל אביב ביום העצמאות. השם זיכה אותי להיות במרכז תל אביב ביום העצמאות. משם תהיה הגאולה, שם זה מתחילה הגאולה מתל אביב. אז אני זוכר בעבר, היה יום עצמאות, אנשים ברחובות, שמחים, פטישים, רוקדים. אני מסתובב שם, שהיינו צריכים לעשות סיבוב עם הרכב, כי סגרו כמה רחובות. אני מסתובב, אני מחפש לראות קצת שאנשים יחיו. טוב, לא, לא בדרך נכונה, לפחות, לא משנה, תחיו אבל. אני ראיתי דבר ממש, בכנות, ראיתי דבר מאוד עצוב. אני רואה אנשים הולכים הלוך וחזור. שום שמחה, שום כלום, פשוט הולכים הלוך וחזור. רציתי לצאת מהרכב, להגיד להם, זה היה בשדרות רוטשילד. רציתי לצאת מהרכב, להגיד להם, טוב, לפחות אתם הולכים הלוך וחזור, לפחות תתבודדו קצת. דברו עם השם, היה 12 בלילה. אתה חבל על הזמן. תתבודדו, זה יום גדול. זה יום העצמאות. מה זה יום העצמאות? זה החירות, זה יום אפשר להגיע לעצמות השם, זה דברים גדולים יש ביום הזה. תעשו התבודדות. אבל זה לא, זה שהיה איתי אמר לי, אל תעשה את זה, זה לא יועיל לך. אז בסדר, התבטלתי אליו. אז בסוף, אחרי סיבוב שלם, פתאום מרחוק אני שומע מוזיקה. אמרתי לו, עוד יש תקווה, יש עד מוזיקה. אז בדרך התקרבנו, זה היה בהרחבה של היכל התרבות. הגענו לשם, מה אנחנו רואים? מה זה המוזיקה? רכב של ננח. היחידים שהצליחו להרקיד מישהו בתל אביב, זה היה ננח. אמרתי לזה שהיה איתי, אמרתי לו, תראה, זה לימוד גדול מאוד. זה עכשיו אתה רואה בדיוק את סוד הגאולה. הקדוש ברוך הוא שואב את כל החיות, מכל המקומות. אין חיות, אין שמחה, אין כלום. ופתאום עכשיו, הקדוש ברוך הוא מוריד בהיכל התרבות, את הרכב של ננח, שמו שם מוזיקה, לא היה טרנסים, אבל הוא אמר לי, תראה, אבל איזה, תשמע איזה מוזיקה הם שמים. אמרתי לו, כן, שומע את המוזיקה, בוא תשמע את המילים. הם שרו טרנס, בחר רבנו לגילה. העיקר שהם אמרו בחר רבנו. אמרו, נח, נחמה מאומה, נזכירו את השם של רבנו. אז זה הנקודה שהצדיק, צריך לראות כל המהלך הזה, זה הצדיק עכשיו, אפילו יחיד עושה תשובה מוכנים לו בכל העולם. זה דרך, זה שלבים. שרבנו הולך ומתגלה, ומתגלה בעולם, ובאמת כל הבחינות האלה, כל מה שקורה היום בעולם, זה הכל שהנשמה של הצדיק, האור של נשמת הצדיק, תגיע עוד ותאיר יותר ויותר. היום אני אספר לכם, מישהו סיפר לי, בכל המוסדות היום במדינה, במשטרה, בצבא, בממשלה, בכנסת, בכל מקום יש כבר חסידי ברסלב שתולים, אבל הם מחופשים. אז מישהו אמר לי, אבל תשמע, יש כאלה חסידי ברסלב, אפילו נוסעים לאומן בלי כיפה. אמרתי להם, מותר להם. אמרתי לו, מותר להם. אמר, מותר? זה שיגון. אתה סתם עכשיו איזה ריבוי אור יש לך. אמרתי לו, לא ריבוי אור, זה סיפור של רבנו.
מעשה מאינדיק. רבנו אמר, החכם ידע להוריד את הבגדים, לשבת עם, עם הבן מלך שהשתבש, לשבת איתו מידה על השולחן. מה רבנו שוטל, היום בתוך המשטרה, בתוך הצבא, בכל מקום יש חסידי ברסלב. ולאט לאט זה הולך ומתפשט. עכשיו מה קורה? היום במשטרה יש איזה סגן ניצב, יש איזה רב פקד, שהוא כבר, אתה יודע, שומע, קורא השתקרות הנפש, שומע דיסקים, נסע פעמיים לאומן. זה באמת ככה, יש זה. היינו בזה, פעם עצרו אותנו, לא היה הוגן שעצרו אותנו, זה לא פייר, לא היה פייר, אבל היינו בקבר יוסף, עצרו אותנו, שמו אותנו במשטרת אריאל. במשטרת אריאל, שם בבור שם, היו שם שלושה סוערים. רוצה להגיד לכם איזה שיחות התחזקות היה לנו עם הסוערים האלה. חסידי ברסלב, אמרתי לאחד מהם, יהיה רצון שיהיה לי יראת שמיים כמו שלך. סיפור אמיתי. מה היה? למה אמרתי לו את זה? בבוקר עצרו אותנו בלילה. אז בבוקר אמרנו להם, אז אולי אתם יכולים להביא לנו תפילין? אמרו, כן, בטח לא נביא לכם תפילין. הם שמחו גם, אמרו, נתפלל ביחד, נעשה ככה, חיות יש להם שם עכשיו, בתוך החצר של הבית מעצר, היה להם חיות שם על זה. אז אחד הסוערים נתן לי את התפילין, הנחתי, אחר כך אמרתי, טוב, הם כאלה, הכנסת אורחים כל כך יפה. אמרתי, אולי יש לך גם רבנו תם? אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, כן, יש לי רבנו תם. הייתי עכשיו שהוא לא סס לתת. אמרתי לו, מה, אתה לא רוצה לתת? אמר, כן, אני רוצה לתת לך, אבל בתנאי אחד. אמרתי לו, מה התנאי? הוא אומר, אתה מניח תפילין רבנו תם, אתה לא מדבר שום דיבור חול ורבנו תם. אתה לא מדבר שום דיבור חול, רק תפילה ותורה. אמרתי לו, אני מאוד מכבד את הבקשה שלך, אבל תגיד לי למה אתה כל כך מקפיד על זה. ככה אומר לי. אומר לי, 15 שנה יש לי את התפילין האלה, לא דיברתי איתם שום דיבור חול כל ה-15 שנה. הדיבור הראשון שלא יהיה תורה ותפילה יהיה, עם התפילין האלה אני הולך לקבל את המשיח, ואני אשאל אותו, ואני אגיד לו, ברוך הבא מלך המשיח. ככה אמר לי סוער, בבית באתה מעצר שם, חצר המעצר של שטרת אריאל. אמרתי לו, תביא לי את התפילין שלך, איזה זכות יש לי. אם לא היה כל הסיבוב, היה רק להגיע בשביל להניח את התפילין שלך, דיינו. אמרתי, כנראה שהיה לי איזה זכות לבוא לפה, לעצר על ידכם, כדי שאני אזכה להניח את התפילין שלך. זה, מה המהלך? המהלך הוא, שיש שם סוער, איזה שוטר, חייל בצבא, הוא כבר ברסלבר, הם לא יודעים. יום אחד המפקד שלו יבוא, האלוף מפקד הגזרה, גם יכול להיות הרמטכ"ל, יבוא ולהגיד לפני המפקד שלו, ככה יניח ויגיד, איזה צמצום אני עובר. זה שהחייל שלו, הברסלבר, יגיד לו, לא, אין שום ייאוש בעולם כלל. יתחיל להגיד לו דיבורים של רבנו. יגיד לו, מאיפה יש לך כאלה דיבורים? הוא יגיד לו, אחר כך אני אגיד לך, קודם כל בוא תשמע קצת את הדיבורים. הוא ירגיש כזה, פתאום המפקד הזה, האלוף, ירגיש כאלה חיות. הוא אמר, מה זה? מאיפה זה? הוא אמר, זה רבי נחמן מברסלב. הוא אמר, מי זה רבי נחמן מברסלב? זה אלה שרוקדים? כן. הוא אומר, גם אני הולך לרקוד עכשיו ברחובות. כולם התחילו לרקוד ברחובות. וככה מתגלה הצדיק בעולם. הצדיק הולך ומתגלה בעולם. בדרך הזאת. לכן, העניין של רבנו, צריך לדעת, זה לא אטום, זה לא מלחמות, לא צריך לריב עם אף אחד. רק שאנחנו צריכים להאיר את האור של הצדיק בתוכנו, ולמי שיכולים לחזק אותו, לקרב אותו, ורבנו יכבוש את כל העולם. שמעתי את זה לפני 25 שנה, אחד מזקני ברסלב. רבנו יכבוש את כל העולם בלי שום יריעה. הצדיק לא צריך מלחמות. הצדיק רק צריך שנתחזק, נתבודד, נתפלל, נבקש על עם ישראל, נעיר, ופתאום אתם, זה בקרוב, זה ממש הולך להיות בקרוב. עכשיו אסור לראות חדשות. מי שרואה לא נורא, אבל עדיף שלא לראות. זאת אומרת, אין עניין לראות, אין מצווה לראות חדשות. עוד כמה שבועות, בן אדם יפתח ערוץ 2, מהדורת חדשות של 8, מה הוא יראה? איזה ברסלבר כיפה לבלה פאות והגיש את החדשות. פתאום הסתבר שכולם שם בפנים, כבר מקורבים לרבנו, זה כבר היה ברובה, זה כבר התחזק. ומה הוא יתחיל את מהדורת החדשות? עכשיו צריך לתקן את כל השנים של הטלוויזיה. כל השנים של הטלוויזיה זה כבדות, עצבות, שמעתם, יש אסון כזה, זה עשה ככה וזה עשה ככה, ועוד מעט העולם נחרב. הם חייבים לעשות תשובה ולתקן את כל השנים של העצבות שהם הקרינו בתשדורת. לכן יהיה הוראה בטלוויזיה הישראלית, יהיה הוראה. כל מהדורת חדשות מתחילה, אין שום ייאוש בעולם כלל. עכשיו מתחילים את החדשות.
איראן מאיימת. אז הוא יצחק, הוא יגיד, איראן מאיימת עלינו. נתניהו מפחד. הוא יצחק מזה, הוא יגיד, טוב, נשלח איזה קבוצה של ברסלב, שילכו לשדה להתבודד על איראן. יתחילו לעשות, הממשלה תתחיל לעשות פעולות אמיתיות. נתניהו יגיד, יש בעיה עם החיזבאללה, יש להם טילים שמגיעים עד תל אביב. יש בעיה, מה עושים? הוא שאל את שר הביטחון, מה עושים? הוא אומר לו, מה הבעיה? תעשה חוק ממשלתי. חייבים כל יום 500 חסידי ברסלב לעשות שעה התבודדות על החיזבאללה כל יום. פתרו את הבעיה של החיזבאללה. הם כל כך דואגים מכל כך הרבה דברים. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות עין בעין משוב השם את שיבת ציון, איך האור של הצדיק מתגלה בכזה שמחה, בהתחזקות ובחיות.